בטענות שקריות. פקידת סעד טענה עליי כל מיני טענות שקריות ולקחה לי ילד בן 5 מהבית. זה הייתה שם חותמת גומי של בית המשפט, אפילו לא בדקו ולא הציצו בתוך התיק הזה. אותי שלחו למסוגלות הורית על חשבוני, אפילו לא על חשבון המדינה. סירבתי לחשבון, ואז קודם כל הם מנסים לרושש את הבן אדם כלכלית. יש לי עוד ילד אחד בבית, בן 13. זאת אומרת שלילד אחד אני כן טובה ולילד השני אני פחות טובה. הטענות השקריות זה שאני בחורה כאוטית, בעלת הפרעת אישיות קשה, משתמשת בסמים קשים. ביקשתי מבית המשפט שייתן לי הזדמנות להוכיח שאני לא משתמשת בסמים קשים. עשיתי שתנים במשך שנה שלמה. את התזכירים לא הביאו לבית משפט. הילד שלי חגג לא מתקבר בר מצווה, היא סירבה לתת לילד לצאת לבר מצווה. שהילד הקטן שלי לא יחגוג עם הבן הגדול שלי בר מצווה. איזה רוע צריך להיות, איזה רוע. הילד שלי היה שנה וחודשיים במרכז קלט חירום. שנה וחודשיים שהוא הילד הכי קטן שם במערכת, שכל הילדים סביבו, בני 9, 10, 12, ילדים שיודעים קרוא וכתוב, ילדים שמשחקים ארץ עיר, מונופול, הוא רוצה להשתתף איתם. הוא לא יכול כי הוא לא יודע קרוא וכתוב, הוא רק בן 5. וכשהוא רק בן 5 וקצת מפריע וקצת נודניק וגם רוצה להיות חלק, אז מסממים אותו עם סמר אספרידל, שזה כדי להשתיק אותו וכדי להצדיק את הפשעים שלהם. רספרידל לילד בן 5. ביקשתי מבית המשפט שיאפשר לי לעשות אבחון לילד אצל טובי הפסיכיאטרים ממיטב כספי. הלכתי, עבדתי במשק בית, קראתי את ה... כדי לממן פסיכיאטר שיבדוק אם הילד אכן צריך רספרידל. טובי הפסיכיאטרים, עם עבר, עם רקורד רפואי מאוד מאוד מרשים, קבעו שהילד לא צריך לקבל שום כדור רספרידל. השופט לא קיבל את הטענה הזאת. השופט אישר שהילד כן צריך לקבל רספרידל. זאת הייתה חוות דעתו של השופט. השופט הוא שופט ואין לחלוק עליו. אני מבקשת את רחמיו של בית המשפט. אני מבקשת את רחמייך, ציפי לבני. אני מבקשת את רחמייך, הילד של ילד בן 5. ילד בן 5 שנלקח למרכז קלט חירום והיה שם שנה וחודשיים. ילד ששואל אותי, אמא, למה בחרת לקחת את הילד הגדול אלייך ואותי זרקת? למה את לא נלחמת עליי? למה את לא בא לקחת אותי מכאן? אמא, מה טעית? אני רוצה לדעת מה טעית. מה תגידי לו שהוא יהיה בן 18? שזה סוג א' וזה סוג ב'? מה תגידי לו? מה אני אגיד לילד שלו שהוא עם משקעים? חבר'ה, מי רוצה לדבר? כי אני...